ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם כל העושה בו מלאכה יומת משה יקהיל את עם ישראל ויקהל משה למה צריך ויקהל משה מידה כנגד מידה שמה בפרשת כתיסה כתוב ויקהל העם על אהרון ויאמרו קום עשה לנו אלוהים שמה כתוב ויקהל מידה כנגד מידה היה צריך עכשיו לתקן פה שם ויקהל אז ויקהל משה את כל עדת בני ישראל למחרת יום הכיפורים וציווה אותם על שמירת שבת ולמה ציווה אותם על שמירת שבת כתוב הגמרא אומרת כל המשמר שבת כהלכתה אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש מוחלים לו שם בפרשת כתיסה הרי הם עבדו עבודה זרה ועשו עגל מה התיקון של העגל שישמור שבת כהלכתה אז בשביל זה אחרי שויקהל העם על אהרון ויאמרו קום עשה לנו אלוהים אז ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר אליהם אלה הדברים אשר ציווה השם אתה יודע מה ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש ואז יהיה לך תיקון שומר שבת כהלכתה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה תעשה בצרה ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש זה פרשה שלנו ויקהל ששת ימים תעשה שם כתוב יעשה ביוד פה כתוב תעשה מלאכה ששת ימים תעשה מלאכה למה כתוב בצרה בא להגיד לך אדם שעושה מלאכה אדם ששומר שבת כהלכתה תדע לך בזוהר הקדוש כתוב שכל אין מסיחים בשעת הסעודה בזוהר הקדוש כתוב כל השישה ימים יונקים מיום השבת אצלנו זה ידוע כאילו זה סוף שבוע זה לא סוף שבוע זה אמצע שבוע יש לך ראשון שני שלישי זה יונק מהשבת שעברה רביעי חמישי שישי יונק מהשבת הבאה זאת אומרת רביעי חמישי שישי שבת באמצע ראשון שני שלישי שבת היא באמצע וששת ימים תעשה מלאכה אדם ידע, אדם ששומר שבת כהלכתה, ובשביל לשמור שבת כהלכתה צריך ללמוד הלכות שבת, אבל אדם ששומר שבת כהלכתה, ובשבילו השבת היא קודש, אז ששת ימים תעשה מלאכה. המלאכה נעשית מאליה, הוא לא עושה שום דבר, הוא רק משתדל, עושה את הכלי קיבול, הוא שם את הצלחת, אבל השפע יורד לבד. ששת ימים תעשה מלאכה. אנחנו בשבת יש עניין לאכול דגים. יש הרבה טעמים, אבל יש טעם שומר אותו אדמור מאוסטרובצ'ה. הוא אומר, תראו איזה טעם יפה. כשהדג, פותחים דג גדול, והדג, אתה פותח את הבטן שלו, אז לפעמים הדג רעב, לא לפעמים, הרבה פעמים, הדג רעב, והוא רץ אחרי דגים קטנים. אז הוא פותח את הפה שלו, והוא שט מהר כשהפה שלו פתוח, כדי לתפוס את הדגים, שבורחים. כשאתה פותח את הדג, אז אתה רואה, שהדג שהוא בלע הוא בצורה הפוכה. זאת אומרת, הוא רץ אחרי דגים, אז הדגים בורחים ממנו. אז צריך להיות, כשהוא בלע הדג, אז הזנב כנגד הזנב שלו, והראש כנגד הראש, כי הרי הוא רץ אחרי דג, צריך תפס אותו, אז צריך להיות שהזנב כנגד זנב, והראש כנגד הראש. וזה לא ככה. כשאתה פותח את הדג, אתה רואה שהראש של הדג שהוא בלע הוא ליד הזנב שלו. והזנב, זאת אומרת, הוא בלע בצורה הפוכה. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לדג, את הדגים שאתה רודף אחריהם, נראה לך שתתפוס אותם, זה אתה לא תתפוס. ואני אסדר לך כבר דגים ממקום אחר. אדם אוכל דגים בשבת, תדע לך, בשבת בא שבת בא מנוחה, תדע לך. אתה תחדד את האמונה שלך. מאיפה שאתה חושב שאתה תמצא את המשכורת שלך, את הפרנסה שלך, זה שם אתה לא תמצא. מאיפה שאתה לא חושב שאתה תמצא, שם אתה תמצא, שם אני אראה לך. ששת ימים תעשה מלאכה. נכון, ודאי, אדם צריך לעשות השתדלות. אבל תדע לך, תהיה דבוק באמונה הזאת, ששת ימים תעשה מלאכה, המלאכה נעשית מאליה, זה לא אתה עושה. ועוד דבר, הוא הוסיף, הדג, איפה שהראש שלו, אז זה המקום שהוא, יש לו את העיניים, הוא חושב, פה אני הכי שמור, פה העיניים שלי. איפה אני צריך לשמור על עצמי?
ואני לא יכול לשמור בזנב. כשאתה מוצא את הדג הקטן, שהדג הגדול בלע אותו, איפה הוא בלוע? איפה כן הצליחו לבלוע אותו? ליד הראש. ואיפה לא הצליחו לבלוע? מהכיוון של הזנב. הקדוש ברוך הוא אומר לדג, איפה שאתה חושב שאתה שמור ליד הראש, שם אני מראה לך שאתה לא שמור. הנה, הצליחו לבלוע אותך. ואיפה שאתה חושב שלא שומרים אותך, זה הזנב מאחורה, שם אל תדאג. שם אני שומר. וכשהקדוש ברוך הוא שומר, אז לא יקרה לך כלום. זה ששת ימים תעשה מלאכה. הוא אומר, לכן אנחנו רמז, למה אנחנו אוכלים דגים בשבת? כשהאדם מגיע שבת, אז תדע לך, עכשיו שבת, שבת מנוחה. אתה לא מפסיד כלום, ששת ימים תעשה מלאכה, תבוא לשבת מוקדם. היה בתל אביב, היה איזה רב אחד, קראו לו חכם משה יחזקאל. הוא היה בן אדם פשוט, הוא לא פשוט, חשבו שהוא בן אדם פשוט. הוא עלה מהעיראק, וכשהוא עלה, חשבו שהבן אדם הזה פועל בניין. שמו אותו עובד באיזה בניין. עבוד שם, מה בלוקים? עבודת בניין. היה תלמיד חכם. כשהוא היה מבוגר, הייתה לו שם איזו ישיבה, כולל. הוא בעצמו היה ראש ישיבה, והיה גם כן הטבח, היה דואג להכל. אז הוא היה תלמיד חכם, אבל צדיק. זה בן אדם מהדור של פעם. אנשים פשוטים, אבל סולם הוא צבר צבר, וראשו מגיע השמיימה. הבן אדם הזה, היה לו קביעות, כל שבת בשעה 2 בצהריים, הוא כבר מוכן אחרי המקווה, יושב בבית הכנסת, מתחיל לקרוא מזמורי תהילים, את הפרשה, מתחיל, הכל. הוא מוכן ומזומן לשבת. כל יום היה להם את הבגדה עבודה שלהם, היו משאירים אותם באתר בנייה, ובערב היו פשטים את זה, פשטתי את קטונתי, מחליפים את הבגדים, חוזרים בחזרה לבית. ביום שישי היו מחלקים להם משכורת שבועית. עכשיו, כל שבת היו מגיעים לשם כל מיני גנבים, אנשים בטלנים, משועממים, והיו נכנסים לאתר הבנייה, משחקים שם עם הבגדים. בקיצור, פעם אחת קרה, הוא קיבל, הרב הזה, החכם הזה, קיבל את המשכורת שלו ביום שישי, הוא נפטר לפני כמה שנים, קיבל את המשכורת שלו ביום שישי, שם אותה בכיס של הבגדה עבודה, ואחר כך הוא שכח, החליף את הבגדים, כשהוא הגיע לבית, חפש, איפה הכסף? צריך שבת. אין הכסף, הכסף לא נמצא. אמר, טוב, אשליך לשם יאבך, הוא יחלקה לך. היה עוד הרבה זמן עד שבת, אבל אומר, אני את הקביעות שלי, שאני בשתיים בצהריים נמצא בבית הכנסת, את זה אני לא אבטל. אני יום שישי צריך להיות בשתיים בצהריים אחרי הכנות לשבת, אחרי הכל. זה חוק ולא יעבור. הוא נשאר, הגיע לשבת מוכן, שר שירי שבת כרגיל. ביום ראשון הוא הגיע לאתר הבנייה, נכנסו בשבת שם גנבים, חיטטו לכולם בכיסים, חוץ מהבגדים שלו. הבגדים שלו היו תלויים כאילו עכשיו הוא תלה אותם. הכסף היה שם. כי ישמרה שבת, כשאתה תשמור על השבת, אל ישמרני, הקדוש ברוך הוא שמר אותך, אל תדאג. תשמור שבת, הקדוש ברוך הוא ישמור. זה ששת ימים תעשה מלאכה. בהמשך הפרשה כתוב, וכל אישה חכמת לב בידיה תבוא. וכל אנשים, כתוב, וכל אנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה. יש נשיאות לב מיוחדת שכתוב על אנשים. וכל אישה חכמת לב בידיה תבוא. היו, כתוב, ועשו חכמי לב. הייתה להם חוכמת לב מיוחדת. מה חוכמת לב המיוחדת? הרמב"ן כותב, איזה אנשים אלה, מאיפה הם באו האנשים האלו? כל החכמי לב האלו. באו ממצרים. מה הם עשו במצרים? איפה הם היו? בבורסה? בקהיר? איפה הם היו? עובדי בניין, עובדי בלוקים, והיו נערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס. איך פתאום הם הצליחו לבנות, עשו חכמי לב, הם עשו את הזהב, את הכסף, את הנחושת, את הכל הם עשו בצורה כל כך יפה. איך הם עשו את זה? זה אומר הרמב"ן, כל איש אשר נשאו ליבו. זה נשיאות לב, בן אדם שהחליט, אני רוצה. הוא, ויגבה ליבו בדרכי השם. אני רוצה, אתה יכול. מה, אבל אני לא יודע, אני יודע לעבוד בבלוקים. אתה תדע גם לעשות משכן, לא רק לעבוד בבלוקים. איך? תרצה, בלב. בן אדם שרוצה, הקדוש ברוך הוא עושה. הקדוש ברוך הוא נותן לו. נכון? הקדוש ברוך הוא רוצה חכמי לב. בן אדם שיודע לנצל את החוכמת לב שלו, הקדוש ברוך הוא נותן. תראו כמה הקדוש ברוך הוא נותן. תראו מה, אנחנו פה לא יודעים מה זה. אבל פעם חשבתי לעצמי, כי בן אדם רוצה, למשל, יש לו מכשיר GPS, הוא נמצא פה, רוצה להגיע לכותל. אז הוא רושם,
ברכיה, כותל, נכון? הוא לא צריך לרשום ברכיה, כותב כותל. ישר, יש לו במסך, הדרך מסורטטת, הוא יכול להוזיז ככה עם האצבע שלו, אתה תראה, פה יש פקק או אני יודע מה, יכול לראות את זה. באצבע אחד אתה עושה ככה, מפה עד פה הגעת לכותל. מה זה מפה עד פה? יש לך 60 קילומטר מפה עד פה. זה לא האצבע, זה 60 קילומטר, נכון? אבל במפה זה נראה לך האצבע, זה נראה לך כאילו מפה עד הכותל, יאללה, יאללה, בשנייה אחת הגעתי לכותל. זה הרבה דרך. כשבן אדם עושה ככה, מוזיז את הזה, לא סנטימטר. אחד חלקי 100, אחד חלקי 10, תוזיז. אתה יודע כמה קילומטרים זזת? לא, זזת המון. מה, מפה עד שם זה 60 קילומטר. זזת פה, אתה יודע כמה זה, אתה עשית ככה, אתה כבר בקריית מלאכי. עוד ככה, אתה כבר באלטרון. כל תזוזה אתה ככה. כל מעשה שבן אדם עושה פה, בתפילה, בשמירת שבת, כל חיזוק שהוא עושה, אתה חושב שאתה זזת קצת? אתה חושב שאתה זזת סנטימטר? אתה יודע כמה זזת שמה? מאות קילומטרים, אתה זזת המון. אתה לא רואה את זה. כי אין לנו מפה, אין לנו GPS של, שמודד כמה האדם עושה בזה שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. כל התקרבות, ולו הכי קטנה שתהיה. שמעו סיפור, פלא פלאות. הסיפור הזה מעשה שהיה. אני שמעתי את הסיפור, אמור לי רק את השם של, של הבן אדם. תשמעו, ספר גוף הדעה עובדה. היה בן אדם בבני ברק, נפטר לפני כמה שנים, קראו לו רב דוד פרנקל. היה יהודי, תלמיד חכם, מבוגר, הוא נפטר. ליהודי הזה היו קרובים בירושלים. היה להם ילד, לקרובים האלה בירושלים, איזה תינוק בן שנתיים, שאם התינוק הזה נמצא שתי דקות בשקט, כבר האמא צריכה ללכת לחפש לראות מה התעלול הבא שהוא עשה. הילד הזה היה קפיצי, לא יכול לשבת בשקט, תמיד אתה צריך לראות מה הוא עושה. אם הוא לא עושה, אתה... זה מסוכן. יום אחד, האמא עומדת במטבח, שלוש דקות דומיה, שומעת, הילד איננו. היא יוצאת החוצה, היא רואה את הילד תלוי על הנדנדה, כולו כחול. ישר צעקה, צולה, מדה, הגיעו, לקחו אותו להדסה, הצליחו להציל אותו, אבל הרופאים אומרים לאבא והאימא, הילד הזה ישאר צמח. המוח נפגע. אין מה לעשות. השם ישמור, הוא חי, אבל צמח. הוא שכב ככה שלושה חודשים בהדסה. אחרי שלושה חודשים, בוקר אחד, 6:10 בבוקר, רב דוד פרנקל הזה, מבני ברק, מרים טלפון לאבא, ב6:10 בבוקר. אומר לו, תשמע, אני עכשיו חלמתי חלום. אני לא יודע מה זה קשור אליי, אני מספר לך את החלום, אתה תעשה מה שאתה מבין בחלום הזה. אומר לו, מה? אומר לו, תשמע, אני חולם שאני עובר במחנה יהודה, בשוק, ויש לי מספריים כחולות ביד, ואני עולה עם זה לבית דין של מעלה. אומר לו, אני רואה את עצמי עומד בבית דין של מעלה, יושבים שם דיינים בבית דין של מעלה, ויש להם קופה בצד ימין לחיים, קופה בצד שמאל, אלו למוות, ויש להם דף על השולחן, ורשום שמות, והם יושבים ודנים על כל שם. איזה שם, שם ישמור זה, ואיזה שם זה. הוא אומר, ואני רואה, בדף היה רשום ישראל בן הרב יצחק. זה הילד שלך, נכון? הוא אומר, ואני רואה את עצמי בחלום, שאני מגיע עם המספריים הכחולות האלו, חותך את השם שלך והולך. זהו. ויקץ והנה חלום. אני לא יודע מה פשר החלום, אתה בטח תעשה עם זה מה שאתה מבין, שלום כל טוב, ניתק את הטלפון. אבא שומע את החלום, הוא לא מבין. טרם נקרא, הוא עוד לא חז, הוא מקבל טלפון. שלום, מדברים פה מבית חולים הדסה, תבואו דחוף. מה קרה? אין ש... אז הוא מעיר את אשתו, שמעי, צלצלו דחוף מהדסה, תבואו דחוף. הוא לקח ספיישל, משפשף את העיניים בדרך, הוא לא יודע מה, שיר למעלות, עשה עיניים, ממעמקים, משכיל לדוד, השם ישמור, מה קרה? תבואו דחוף. הם באים לשם, הרופאים אומרים להם, תשמעו, הסבר רפואי אין לנו. אבל הילד קם בבוקר, כאילו הוא הלך לישון אתמול בלילה. לא יודעים מה קרה. כאילו הוא הלך לישון, קם בבוקר בריא, ככה זה. הוא בריא, הוא נמצא עכשיו בבדיקות אחרונות, אתם יכולים לקחת אותו. איך? מה? מו? האבא כבר היה ככה, מסתול גם זה, גם ככה. הם רואים את הילד, מחייך, צוחק, 3 חודשים שוכב צמח.
לא יודעים מה קרה. טוב, לוקחים את הילד, יורדים בחזרה לטקסי, וכשהם כבר התיישבו, אז האבא אומר לאמא, אז עכשיו את יודעת, ואני בהלוך, הלב שלי כמעט יצא, אני לא יכולתי לספר לך, אבל אני רוצה לספר לך את מה שרב דוד פרנקל צלצל אליי, והוא אמר לי שהוא חלם חלום. אז היא אומרת לו, מה הוא חלם? הוא לא סיפר לה בהלוך. אז הוא אומר לה, תשמעי, הוא חלם ככה וככה, שהוא רואה את עצמו בבית דין של מעלה, עם מספריים כחולות, והוא גוזר את השם של הילד, והוא רואה שהיא פתאום מחבירה, והולך לאדם מהפנים, אז הוא שואל אותה, מה קרה? נחזור להדסה בחזרה, מה עכשיו? אז היא אומרת לו, תשמע טוב. היא אומרת לו, המספריים הכחולות זה מספריים שלי. היא תופרת. והיא נוסעת מדי פעם למחנה יהודה, לשוק, לקנות בדים. היא תופרת. היא אומרת לו, אתמול אני נסעתי למחנה יהודה. הייתי צריכה לקנות בד לתפירה. נכנסתי לחנות איפה שאני רגילה לקנות בד, וביקשתי מהמוכר, תוריד לי את הבד הזה. והמוכר הוריד, ואני עם המספריים שלי רציתי לגזור. לא הצלחתי לגזור, ואז אמרתי למוכר, תגזור לי. היא אומרת, בדרך כלל אני מגישה למוכר את המספריים ביד. עכשיו הגשתי את המספריים, הנחתי אותם על השולחן, כדי שיקח מהשולחן, שאני לא אמסור לו ביד, ואמרתי, ריבונו של העולם, תרחם על סרוליק שלי, אני פוסעת פסיעה אחת לכבודך, שאני לא מוסרת לו ביד, אני מניחה על השולחן. המספריים האלו, זה המספריים הכחולות, חתכו את השם שלו מהשם ישמור, עם מה שבית דין של מעלה ישבו שם, ושמו אותו בפתק של החיים. פסיעה אחת שבן אדם פוסע לכבוד השם. בן אדם לא יודע מה זה פסיעה אחת שאתה מתקדם. אתה יכול לעורר בן אדם מעילפון, ממוות לחיים. מה זה פסיעה אחת? פסיעה אחת. התקרבות אחת, התרוממות אחת שבן אדם מתרומם. לכבוד השם. לא לכבוד אף אחד. אני עושה את זה לכבוד השם. אבל פסיעה אחת מזעזע עולמות למעלה בשמיים. זה עושה. אין לנו בכלל הבנה מה זה דבר אחד קטן. זה עושה המון. זה וכל חכמי לב, בן אדם שיקח את הלב שלו, את החוכמת לב, את הנשיאות לב, ויגבל ליבו בדרכי השם, כי כל אדם יכול, ואז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעריף עלינו שפע של טובה וברכה. ובחנניה מנה קשה אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, שכח בעליהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.